על מנת להכיל חציל קלוי עם סלט פלפלים מתוקים וחריפים, אנחנו נזדקק לחצילים, פלפלים מתוקים וחריפים, טחינה גולמית, מיץ לימון טרי, שום קונפי עם שמן זית או שום טרי, פטרוזיליה ומלח גס. את החציל אפשר לקלוט על גריל פחמים או על הבית, בבית על רשת מעל הגז, לא פחות טוב, ויוצא בעצם כמעט אותו דבר. שמים את החציל על האש, אש ישירה, ולוקח לו בערך כ-10 דקות רבע שלה עד שהוא נהיה מוכן. על מנת לדעת שהחציל מוכן, אנחנו נוגעים בו ומרגישים שהוא רך. ברגע שהוא רך, הוא בעצם מוכן, ואז אנחנו מעבירים אותו לצלחת ונותנים לו להתקרר מעט. הירוקים הם הפלפלים החריפים, והצבעונים הם פלפלים מתוקים. יש להוריד את הפלפלים יחסית מהר, כמו שמתחילים להיחרך, כי אז הם נשארים בשרניים, ובעצם אנחנו רק שורפים את הקליפה ולא את הבשר עצמו. לאחר שהפלפלים התקררו מעט, אנחנו יכולים לקלף אותם, וזה קורה די בקלות. לא יקרה שום דבר אם גם מעט קליפה נשארת. אפשר להשתמש גם בסכין לעשות את זה. אחרי הקילוף הראשוני, אפשר לשטוף אותם קלות במים, ואז זה עוזר להוריד ככה את רוב הקליפה השרופה. עכשיו אנחנו חותכים אותם לפרוסות עבות ושמים הכל לתוך הקערה. לתוך הקערה אנחנו מוסיפים שמן זית, מספר שני שום, כאשר כמו שאמרתי אפשר גם שום טרי, סוחטים מיץ לימון, פטרוזיליה ומלח. מערבבים קלות את הכל. ועוברים לחציל. את החציל אנחנו חוצים לשניים. אפשר כמובן לקלף את החציל ולהגיש אותו ללא הקליפה, או בצורת הגשה הזאת. גם פה אנחנו שמים מעט מלח גס על גבי החציל, מיץ לימון, ו טחינה גולמית. ומסדרים את סלט הפלפלים שלנו. על גבי החצים. וזאת המנה שלנו להיום. מוכנה וטעימה. שיהיה בתיאבון.